היום אני אעשה לכם מיני סמינר, איזה שמות טובים, איזה שמות רעים. נעמה, נעמה זה שם של אימן של שדים, אבל מאידך גיסא אומר הזוהר שצדקת גדולה הייתה, וגם אשתו של שלמה המלך צדקת גדולה הייתה. יש נעמה צדיקה ויש נעמה מרשעת, רק האדם בוחר לאן לנווט את עצמו. אולי אותו רעיון אנחנו מוצאים בשם חנן. רוב היצחק דינים, רוב דוד דינים, רוב שמעון דינים. יכול להיות שזה דינים טובים, דינים נגד מכעיסי השם יתברך, או דוד שהוא מחוץ מהמלכות נגד הכופרים, אבל יכול להיות שהוא יהיה דינים בהכל, יהיה דינים בבית, יהיה דינים עם האישה. זה מידע שאתה בוחר איזה שם לתת לילד שלך. כל הארון אוהבי שלום, כל השלום אוהבי שלום, כל המשה מנהיגים. קחו לדוגמה את משה ממוסיוף, ככה זה המשה הם בולטים. יהודה שם טוב כותב היעבץ, כל היהודה חסידים. אז מה זה שם טוב? שם טוב, שם של צדיק מובהק מקראי. אברהם, יצחק, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, דוד, יוסף, שלמה, משה, אהרון, פנחס, אלעזר, יהושע, כל אלה שמות מצוינים. מי שנקרא אברהם נוטה לצד עשיית החסד, ומי שנקרא יוסף גיבור באריות. מי שקורא לילד שלו הלל, אז כנראה הילד יהיה ענוותן גדול. שמות טובים לנשים, רבותיי, אותו קונספט, אותו דבר. שרה, רבקה, לאה, אביגיל, אסתר, חנה, אלה שמות טובים, אל תברחו לשטויות אחרות. אגב, רשות ההגירה והאוכלוסין הגיע השם הכי פופולרי כבר שנתיים, אביגיל. בקיצור ולעניין, השם זה רק מכונית, אבל לא הנהג. יש אדם קיבל מכונית טובה, יגואר 2024, אבל הנהג נרדם, אז מה יעזור לו המכונית הטובה? יש אחד קיבל סובארו מטה 88, אבל הנהג נהג מרוצים, זה תלוי בנהג. אז יכול להיות אדם יקבל מכונית טובה, שם טוב, אבל הנטיות זה השם שלך. ולכן כמה חשוב לקרוא לילדים שמות טובים, כדי שיהיה להם נטיות למה שאתה רוצה שהילד שלך יהיה לו נטייה. לחסד, לדינים נגד מכעיסי השם יתברך, לחסידות, כי השם של האדם זה המהות שלו. ככה זה הולך.